נשאר עם חידושים טכנולוגיים ונעבור לסיגל גפני בתערוכת הטכנולוגיה. אהלן. כן, ערב טוב, דנה, אני נמצאת כאן בגני התערוכה בביטן 2 בתל אביב. תערוכה מסקרנת מאוד, תערוכת הטכנולוגיה 2017. התערוכה הזו מתקיימת כבר 40 שנה ברציפות, אחת לשנתיים. אפשר לראות כאן את כל החידושים פורצי הדרך בתעשייה. זו למעשה תערוכת הדגל של התעשייה הישראלית כחול לבן. בתקופה שאנחנו מדברים על בית חכם, על רכב חכם, המונח מפעל חכם הופך להיות רלוונטי יותר מתמיד. מדובר על מפעל שאמור להטמיע את כל החידושים הטכנולוגיים בכל התהליכים היצרניים, כי מפעל שלא יעשה את זה לא יוכל להתמודד עם המציאות שאנחנו חיים בה היום, עם התחרות, ובטח לא בשוק העולמי. אפשר לראות כאן חידושים מדהימים, מדפסות תלת ממד ורובוטים שעושים תהליכים כאלה ואחרים. ממש יש פה עלייה של יחסים בין אדם למכונה, ממש עליית מדרגה. אפשר לראות כאן שרובוטים שמבצעים פעולות, גם פעולות מסכנות חיים שעד היום בני אדם היו עושים, היום הרובוטים עושים את זה, משפרים את התהליכים של התעשייה, מייעלים אותה. כל זה מאוד מרשים, והתעשייה הישראלית כאן מתהדרת בדברים האלו בצורה מאוד מרשימה. יש כאן גם מתחם של בני נוער, יש עמותה בשם יוניסטרים שמעודדת בני נוער לפתח תעשיות סטארט-אפ לטובת כל התהליכים היצרניים האלה.